שלום, ברוכים הבאים לסרטון הדרכה של חברת קרוצ'י קפה. היום אנחנו נציג את ספינת הדגל של חברת ג'ורה השוויצרית. מדובר במכונה שנקראת Access 90 OT. בעצם מעבר לקווים האלגנטיים שאתם רואים, המכונה הזאת יודעת להכין קפה בלחיצה אחת, גם אספרסו, גם הפוך, גם קפוצ'ינו. אין צורך בשתי פעולות, שזה בעצם מקל את החיים על הרבה אנשים. בואו נתחיל. יש לנו פה למעשה מכל מים של 5 ליטר, מכל מים די גדול, שנותן לנו אפשרות לעבוד בלי הרבה הפרעות. מכל אחסון פולים די גדול של קילו, ומכלי עודפים ופסולת שמיועדים לכמות די גדולה. ברגע שהדלקנו את המכונה, אנחנו בעצם נראה חיווי של Coffee Ready, בעברית פשוטה שבעצם מכונה מוכנה לעבודה. יש לנו פה מספר לחצנים, אספרסו קצר, אספרסו כפול, שזה בעצם קצר כפול 2, וארוך כפול 2, שזה ארוך כפול. בעצם המכונה תמיד תוציא את האספרסו משני הקנים. בעצם אפשר להכין ככה שתי כוסות בו זמנית. והפיצ'ר הזה, כל המערכת הזאת, מיועדת להכנה של הפוך קפוצ'ינו בלחיצה אחת. יש לנו כאן אפשרות להכין הפוך חלש או הפוך חזק. ובואו נראה איך זה בדיוק עובד. לוחצים על הכפתור וניתן למכונה לעשות את העבודה. הרעש שאתם שומעים זה כמובן הרעש של תחינת הפולים. הפולים שנטחנים כרגע יוצאים מהמערכת הזאת, להבדיל מאספרסו שהם יוצאים מהמערכת הזאת. היתרון נוסף של המכונה הזאת בעצם בפונקציה של, כפי שאתם רואים, בשאיבת החלב וההקצפה שלו. מדובר במכונה שבעצם הוציאה את המקסימום ביניקה ושאיבה והקצפה. כפי שאתם רואים, הקצפה מאוד מאוד קרמית, צמיחה. מבחינת טמפרטורה, מדובר בטמפרטורה של 85 מעלות, שזה בעצם הטמפרטורה הנכונה להכנת הפוך. מי שאוהב את הקפה שלו חם, רותח וכיוצא בזה, יכול לשחק עם השעון הקצפה ולהעביר אותו לשעה 2 או לחילופין לשעה 6, שם בעצם המכונה מוציא רק חלב חם בלי יותר מדי קצף. כפי שאתם רואים, אנחנו קוראים לזה 3 שכבות. קצפה מאוד יפה, צמיחה, מאוד מרשים. בואו נראה לגבי ההפוך, לגבי אספרסו. כמובן שכל זה עולה ויורד בהתאם לגודל הכוס, אפשר להכין פה גם מגים. אפשר לראות שהזרימה היא יחסית איטית, קרם הסמיכה. קפה נהדר. אלה הפיצ'רים הבסיסיים של המכונה. מעבר לפיצ'רים הבסיסיים האלה, ניתן כמובן להקציב חלב בצורה ידנית, ניתן לשאוב מים, להוציא מים, ניתן להשתמש בקפה נטול בפונקציה הזאת, ואפשר למעשה לעשות פה את כל סוגי הקפה שעושים בבית קפה. בסרטון הבא אנחנו נדגים בעצם מהם התקלות השכיחות במכונה, איך ניתן להתגבר עליהן, איפה כדאי לשים בעצם את הדגשים בתפעול של המכונה, וזהו, נתראה בסרטון הבא.